שלום, שמי יקיר בן משה, אני כותב שירה ומשמש בתפקיד העורך הספרותי בבית ביאליק בתל אביב. בחרתי לקרוא את השיר לבדי, אני אקרא את השיר בניגון אשכנזי, זה שיר שמצליח לקפל בכמה טורי שיר את הסימביוזה האוניברסלית וכן ואולי הבלתי נגמרת לעולם שבין אם לבנה. לבדי. כולם נסה הרוח, כולם סחף האור, שירה חדשה את בוקר חיי מרנינה, ואני גוזל רך נשתקחתי מלב תחת כנפי השכינה, בדד בדד נשארתי והשכינה אף היא, כנף ימינה שבורה על ראש הרעידה, ידע ליבי את ליבה, חרוד חרדה עליי, על בנה, על יחידה. כבר נתגר שם מכל הזוויות רק עוד, פינת סתר שוממה וקטנה נשארה, בתמיד רש, בתתקס בצל, והיהי, עם היחד בצרה. וכשקל הלבבי לחלון לאור, וכשצר לי המקום מתחת לכנפה, כבשה ראשה בכתפי, ודמעת על דף, גמרתי נטפה. חרש בכת עליי ותתרפק עליי, וכמו סחה בכנפה השבורה בעדי, כולם נשא הרוח, כולם פרחו להם, ויוותר לבדי, לבדי. וכן סיום של קינה עתיקה מאוד, וכן תפילה, בקשה וחרדה כאחד, שמעה אוזני בבכיה חרישית האי, ובדמעה האי הרותחת.